אנחנו ב-MDT Framework Core מגיעים לנושא מאוד שימושי, מאוד בסיסי בשם language integrated query או בקיצור לינק. מה זה לינק? לינק זה בעצם סדרה של פונקציות שמאפשרות לנו לבצע שאילתות לדטאבייס. אם אנחנו נסתכל על מה השאילתות שכבר ביצענו, איזה פעולות כבר עשינו ש... מאפשרות לבצע פעולות עם הדטאבייס באנטיטי פריימוורק. הנה אנחנו רואים שהבאנו לדוגמה את כל הרשומות מטבלה, הבאנו רשומה בודדת, הוספנו, עדכנו, מחקנו, והרצנו שאילתות רו, שאילתות SQL גולמיות כאילו אנחנו מריצים שפת SQL רגילה. כאן עשינו הוספה וכאן עשינו בחירה של מידע. קורה לא מעט שאנחנו רוצים לבצע סלקטים די מורכבים. הנה סלקט שהוא די פשוט, אבל יכול להיות סלקטים מאוד מורכבים עם ג'וינים וכדומה. האם אנחנו באמת רוצים לבצע כתיבה כזאת מורכבת של שאילתות בשפת SQL כאשר אנחנו נמצאים בתוך שפת C-Sharp? אז כמובן זה אפשרי, אבל זה לא כזה כיף ולא כזה נוח. אין לנו פה אינטליסנס לדוגמה, אנחנו לא יודעים אם אנחנו צודקים או טועים בשאילתה, עד שלא נריץ אותה ונראה שהיא מכילה שגיאה. ובאופן כללי, קצת לא כיף ולא נוח ולא אלגן. להשתמש בטכנולוגיית פיתוח אחת sql בתוך טכנולוגיית פיתוח אחרת c-sharp יש עוד כל מיני חסרונות לשיטת עבודה הזאת אז אם אנחנו רוצים לבצע שאילתות קצת יותר מורכבות שפת לינק באה לעזרתנו בואו ניקח את כל הפונקציה הזאת display gifts by price range וניגש לפה ונדביק אותה ואנחנו נמצאים בשפת לינק בואו נקרא לפונקציה 2 רק כי יש לנו כבר פונקציה כזאת, ואנחנו רוצים to display gifts by price range, minimum 10, maximum 40. עד כאן, בסדר. הנה יש לנו פה את הקונטקסט, ואנחנו לא רוצים לבצע שאילתה בשפת sql-native, בשביל זה יש לנו את שפת לינק. אז אני מוחק את כל זה, אנחנו רוצים to select all from gifts. where price גדול שווה 10, end price קטן שווה 40 ולמיין את זה לפי המחיר. אז אנחנו הולכים לגיפטס ויש לנו כאן כל מיני פונקציות שמאפשרות לנו לבצע את זה. לדוגמה יש לנו Select, בדיוק כמו המילה Select. לדוגמה יש לנו where, בדיוק כמו המילה Where. From אני לא צריך מפני שזה From GIFTS זה כבר מגיע מהקולקשן הזה. יש לנו פה את המילה Order by, בדיוק כמו שאנחנו רואים כאן. זאת אומרת שפת לינק מכילה סדרה של פונקציות שבאות לתת מענה לכל מה שאנחנו רוצים מבחינת שאילתות. אוקיי? Okay, יש לנו פה את המילה join לדוגמה שאנחנו נראה בהמשך משתמשים איתה. נראה שאנחנו רוצים לבצע Select כי פה מתחיל Select אבל שפת לינק עובדת הפוך. שפת לינק אומרת רגע רגע לפני שאתה עושה Select אתה צריך קודם להגיד לי מה ה-collection זה הדבר הראשון מאיזה collection אתה רוצה ואחר כך מה אתה רוצה לנפות ממנו, זה ה-Ware, זאת אומרת בשפת לינק קודם כל מתחילים מה-Ware, שהאמת אם תסתכלו על זה זה קצת יותר הגיוני, קודם כל תגיד לי מה אתה רוצה, שאילתות אתה רוצה ורק אז תגיד לי מה אתה רוצה לבחור מהם, בוא נגיד ששפת הסקיון המקורית היא קצת הפוכה מבחינת הסדר, אבל פיין זה לא משנה, גם שפת SQL עובדת, גם לינק עובדת, אז אנחנו רוצים להגיד שאנחנו רוצים לבצע where. הפונקציות האלה מקבלות למדה אקספרשן, כמו שאנחנו מכירים מפונקציות של מערכים לדוגמה, מה שנקרא higher order functions, אלה שמקבלות פונקציות שרצות על הקולקשן ולפי הפונקציות יודעות מה אנחנו רוצים, אז אנחנו רוצים להביא גיפט, ועבור הגיפט אפשר פשוט לקרוא לזה גיפט, אפשר G, אני אקרא לזה גיפט כרגע. ועבור הגיפט שנשלח לפונקציה, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים price גדול שווה ל-10, and אנחנו רוצים price קטן שווה ל-40, ואז יש לנו כאן פונקציה שמחזירה עוד קולקשן, שנקרא queryable, זאת אומרת שאנחנו עוד לא סיימנו את ה-query, את השאילתה. אחרי שאמרנו לו where אנחנו רוצים להגיד לו בואו נסתכל כאן בשאילתה הזאת order by ועבור כל GIFT אנחנו רוצים to order by לפי המחיר אנחנו רואים לו תשמע הנה המחיר לפיו אנחנו רוצים לבצע את המיון אם יש לי order by זה סדר עולה ואם יש לי order by descending זה סדר יורד הוא מקבל את אותו הדבר ורק לבסוף אני אומר לו בשפת לינק הזאת מה אני רוצה to select אני רוצה to select עבור כל גיפט, אני רוצה, אם יש לי פה כוכבית, זה אומר את כל הגיפט כולה. יש לנו פה שאילתה קצת ארוכה, וכמובן השאילתה יכולה להיות הרבה יותר ארוכה, לכן מה שמקובל לבצע זה לפני כל נקודה לרדת שורה, ככה רואים את זה קצת יותר ברור, בצורה כזאת. כל הדבר הזה, אם אני עדיין בתוך ה-Ware או ה-order by, אני מקבל דברים שנקראים queryable או ordered. קווירייבל שבעצם השאילתה עוד לא הסתיימה. אם אני נמצא בתוך Select במקרה הזה, אז אני גם מקבל קווירייבל, אבל ה-select בעצם מחזיר לי כבר תוצאות שאני יכול לרוץ עליהן. לכן מה שאני יכול לעשות זה פשוט לקבל כאן משתנה. אם אני מסתכל אני רואה שהסוג שלו זה i-queriable t result זה מה בעצם ה-select מחזיר לי. ברמת העיקרון יכלנו להגדיר פה I queryable מסוג GIFT, מפני שהוא מחזיר לי GIFT, אני אקרא לזה gifts, הערה לגבי זה, לא תמיד אנחנו מקבלים I queryable של משהו, לפעמים אני מקבל משהו קצת אחר, אנחנו נראה את זה בהמשך.